מאזיני תאגיד השידור ברשת ב' בארץ ובעולם, בוקר טוב ושבת שלום. כאן פעתי מודיעין, והבוקר בוקר חם של תחילת אוגוסט, לא חם כמו בשוודיה, שם עולים יערות באש, בוודאי לא חם כמו ביוון שכנתנו, שם הכל עולה באש, אבל חם, חום מזרח תיכוני טיפוסי לעונה, כמו שאמרו בחדשות. בשבוע שעבר, לפני 100 שנה, הגיעו 6,000 בני אדם לטקס מיוחד במינו על הר הצופים שבירושלים. בראש הטקס ניצבו 2 אנשים רמי קומה. דוקטור חיים ויצמן, אז בן 44, כימאי גאון, והגבר שמאחורי הצהרת בלפור, והגנרל אדמונד אלנבי, לימים הוויקונט פילד מרשל אלנבי ממגידו. הטקס היה הנחת 14 אבני הפינה לאוניברסיטה העברית שבירושלים. מלחמת העולם הראשונה טרם הסתיימה, אז נותרו לה עדיין 3 חודשים ושלושה שבועות והרבה הרבה דם. אבל יהודי ארץ ישראל, כמה עשרות אלפים בסך הכל, כבר החלו בהקמת המוסד האקדמי השני שלהם. הראשון היה הטכניקום, לימים הטכניון. לתופעה בלתי נתפסת זו של קהילה יהודית זעירה בארץ ובעולם, המבקשת לה פסגות אקדמיות בתנאים כמעט בלתי אפשריים, מקדישה מחלקת התעודה של תאגיד השידור משדר מיוחד. 100 שנה לאוניברסיטה העברית, כותרתו. ומביאים אותו לשידור אנשי מחלקת התעודה של הרשת, יגאל בוטון וחד ואלמוג. בהפקה תומר שלפניק, ניתוב השידור בידי ליטל אטיאס, אני יצחק נוי. נצא לדרך. פרופסור חגית לבסקי, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב. הרשי לי להציג אותך למאזינים. פרופסור לבסקי היא מן האוניברסיטה העברית שבירושלים, עמדה בראש מפעל תולדות האוניברסיטה העברית, מפעל נמשך המחזיק כרכים אחדים, ומספריה בעברית, בטרם פורענות, דרכם וייחודם של ציוני גרמניה עד עליית היטלר, ולקראת חיים חדשים על ניצולים ועקורים אחרי השואה. פרופסור לבסקי עוסקת בתולדות הציונות, היישוב והשואה. והשאלה הראשונה אלייך, הקמת האוניברסיטה כמפעל ציוני. אבל לפני כן, לפני שאת מתחילה, אני אבקש ממישהו מהשלושה להתרחק אז טיפה להתרחק מהטלפון כדי שהנשימות לא יקעו באפרכסת. בבקשה. ובכן, רעיון האוניברסיטה נולד בציבור היהודי באירופה כבר בשלהי המאה ה-19 כחלק בלתי נפרד מצמיחת הלאומיות היהודית. והיה גם במידה רבה תולדת המפגש המתסכל בין היהודים לבין אוניברסיטאות אירופה. כבר בקונגרס הציוני הראשון ב-1897 הניח המתמטיקאי צבי הרמן שפירא מהיידלברג את שני הרעיונות הכרוכים בשמו על שולחנה של ההסתדרות הציונית העולמית שקמה בקונגרס זה. אוניברסיטה לאומית וקרקע לאומית, קרן קיימת לישראל. רעיון האוניברסיטה הפך לפרוגרמה בחוברת שפרסמו ב-1902 שלושה ראשי האופוזיציה להרצל, הפרקציה הדמוקרטית, תלמידיו של אחד העם, חיים ויצמן, מרטין בובר ומי ששמו כבר נשכח ברטולד פייבל, והם שהרימו, החוברת נקראה בית ספר יהודי גבוה, והם הרימו את נס התחייה התרבותית הלאומית כחלק בלתי נפרד מן הפרויקט המדיני הציוני.
בקונגרס הציוני ה-11 בשנת 1913 היה זה שוב חיים ויצמן שהניע את התהליך שקרם בקונגרס זה אור וגידים, וכאן הונחו תוכניות קונקרטיות, וכאן חובר הרעיון בקשר בל ינתק לירושלים ולהר הצופים. אולי, אולי ברשותך פרופסור לבסקי, בואי נעצור לרגע, כי אני רוצה לפנות לעד הנוסף שלנו, והוא פרופסור מוטי גולני. מוטי גולני, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב חגית. בוקר אור לכולכם. פרופסור גולני הוא ראש החוג להיסטוריה של עם ישראל וראש המכון לחקר הציונות בישראל באוניברסיטת תל אביב. השלים ביוגרפיה של חיים ויצמן ממש בימים אלה עם פרופסור יהודה ריינהרץ בהוצאת עם עובד. אז אולי מילה או שתיים, הספר נקרא האב המייסד. מילה או שתיים על הספר, מתי הוא יהיה בחנויות? הספר, קשה לומר, אנחנו מקווים שאיפשהו לקראת סוף שנה זו, עד 2018, אולי בראשית השנה הבאה, אבל בדברים כאלה אתה יודע, קשה לדעת, בוודאי. זה הצפי פחות או יותר. כן, וזה, אני מבין, אתה באחת השיחות המקדימות אמרת לי שזה כמעט הביוגרפיה האולטימטיבית על ויצמן. עבדתם על זה הרבה שנים, אני מבין. תראה, אתה יודע, אין הנחתום מעיד, ואני... בוודאי. כמובן, אבל בהחלט יש כאן ניסיון לראות את ויצמן בעיניים גם רעננות וגם ביקורתיות, ולתת לו את המקום ראוי לו ושרשרת את המזון הציונית, אם מותר להתבטא כך, שהרי מעבר לדברים שנדבר בהם הבוקר, ויצמן והאוניברסיטה העברית, אנחנו עוסקים בביוגרפיה הזאת בתקופה של שנות ה-20 עד שנות ה-40, ואב המייסד, זו לא כותרת מקרית, זה בעצם ניסיון לומר שאם לא היה ויצמן, קשה לומר שהיינו זוכרים את הרצל, ובן גוריון אולי לא היה קיים כלל. אז פרופסור גולני, השאלה הראשונה שלי אליך באופן טבעי לגמרי. אנחנו מדברים על סוף יולי 1918. המלחמה מסתיימת רק ב-11 בנובמבר 1918. מה כל כך בער לויצמן? מה כבר שלושה חודשים לפני המלחמה הוא צריך אוניברסיטה? מה קורה שם? צריך לזכור שויצמן פעל בשני מישורים, גם המישור ההיסטורי הכללי וגם המישור המאוד אישי. במישור ההיסטורי הכללי אני חושב שהוא פעל בתחושה של עכשיו או לעולם לא. זאת אומרת, בתחושה שנפתח כאן חלון הזדמנויות שאי אפשר להחמיץ אותו. באותה תקופה, העובדה שהבריטים היו בירושלים הייתה עניין ברור, אבל בהחלט ניתן לשינוי. כלומר, החשש הגדול היה שהבריטים במסע ומתן כזה או אחר, ברצונם לסיים את המלחמה כמה שיותר מהר, יכולים למשל להחזיר את העות'מאנים לירושלים תמורת יציאה מהמלחמה, דבר שלא היה מופרך כלל ועיקר. מעבר לעניין הזה, ואני חושב שכאן הדבר המכריע, זה המישור היהודי, או ליתר דיוק, המישור הציוני. צריך לזכור מי היה חיים ויצמן בקיץ 1918. חיים ויצמן עדיין היה נטול תפקיד של ממש בהסתדרות הציונית העולמית. הוא נבחר בקיץ 1917 ליושב ראש הפדרציה הציונית בבריטניה כדי לחזק את מעמדו שם. אבל אם אפשר לדבר על אופוזיציה באותו זמן להנהגה הציונית, ויצמן היה בהחלט שם. הוא היה בדרכו למעלה באמצעות ועל הקביים של הבריטים, דבר שלא היה מגונה כלל. הוא וז'בוטינסקי חשבו שצריך לשים את כל האינטרס הציוני בצד הבריטי, כי אחרת העניין לא התקדם. כלומר, חיים ויצמן עבר מהפך ב-1917-18. מאדם שעוסק בעיקר ברמה של ההסתדרות הציונית העולמית, בתרבות או בתחיית תרבותית, הוא הפך למנהיג פוליטי מוכר יותר ויותר, עדיין לא מספיק לטעמו.
והוא עשה אז בירושלים בראש המשלחת הציונית, אופי שהיא ידועה בשמה ועד הצירים. ועד הצירים, כן. שבעצם חיזק את מעמדה של ההסתדרות הציונית ושל ויצמן עצמו. לא רק מול הבריטים, אלא גם ובעיקר מול היישוב היהודי. ואני מניח שעל השאלה של מה מקומה של האוניברסיטה העברית מול היהודים בכלל ומול היהודים בארץ בפרט, עוד נדבר בהמשך. בוודאי, אני מקווה שנגיע לזה. אני רוצה כרגע לפנות לעד השלישי שלנו, והוא דוקטור אסף זלצר. שלום לך, שבת שלום. בוקר טוב, חגית, בוקר טוב, מוטי. בוקר טוב. דוקטור אסף זלצר הוא מהחוג ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה. וקודם כל, אם אתה רוצה להגיב על הדברים ששני החברים שלנו כבר אמרו, ואם לא, אז אני הייתי רוצה לשמוע מילה או שתיים על הטקס עצמו ב-1918. 6,000 אנשים מגיעים, כמה כל היישוב היהודי? סוגיית מספר היישוב היהודי פוסט המלחמה, או בעצם במהלך המלחמה, היא נתונה למחלוקת, אבל לצורך העניין, ה-6,000 איש האלה מגיעים מכל אזורי הארץ, החלק הדרומי של הארץ שנתון בשליטת השלטון הצבאי הבריטי, כי הם מבינים שמה שמתרחש בהר הצופים זה משהו היסטורי, משמעותי, חשוב. אני לא חושב שרובם הבינו מה זה אוניברסיטה ומה החלום של הציונים ומה החלום של ויצמן ומה מהות המוסד ומה תפקידו של המוסד, אבל הם כן הבינו שאם הבריטים נותנים לציונים לעשות משהו, ופה בהמשך של הדברים של חגית ומוטי חשוב להגיד שזה בעצם הדבר הפומבי המרכזי שנתנו הבריטים, השלטון הצבאי הבריטי, לציונים לעשות בשלב זה של המלחמה והשלב זה של השליטה שלהם בארץ, ולכן ה-6,000 איש האלה מבינים שיש פה משהו חשוב שהם צריכים להגיע, ולכן הם מנצלים את כל האמצעים האפשריים בעת ההיא להגיע לירושלים, כי הבריטים לא מעמידים רכבת ולא מעמידים כמובן הסעות מרכבת מרכז, ולכן הם צריכים לטפס לירושלים עם כל מה שאפשר כדי להיות נוכחים באירוע. אני חושב שבהמשך לדברים של חגית ושל מוטי בהקשר של רעיון ציוני מצד אחד ודיאלוג מול הבריטים מצד שני, היכולת להשיג את הדבר הזה היא ויצמנית לחלוטין. זאת אומרת, ויצמן עמל מרגע הגעתו לארץ ישראל במרץ 18 לקבל משהו בשביל הציונים, והוא מבקש בעצם שלושה דברים. הוא מבקש את הכותל בצורה כזאת או אחרת, אם נרכוש, לא נרכוש, לא נעסוק בזה כרגע. הוא מבקש קרקעות בשביל המושבות ביהודה, זאת אומרת, לחזק את הבית החקלאי התיישבותי, שזה גם מעניין לשמוע מה מוטי חושב על העניין הזה של ויצמן והתיישבות, ומבקש להניח אבני פינה לאוניברסיטה. בסופו של דבר, בדיאלוג שלו מול הבריטים, הולך ומתכנס העניין הזה שהוא לא יקבל לא כותל ולא קרקעות, הוא יכול לקבל אוניברסיטה, או אבני פינה לאוניברסיטה, ופה, מה שנכאורה היה מאוד פשוט, מתחילים להרים עליו כל מיני קשיים. אחד מהאנשים שמרימים עליהם קשיים זה אלנבי. כן, אז זה בדיוק העניין שאני... אני מבקשת... זהו, אני רוצה לפנות אלייך בדיוק בעניין הזה, פרופסור לבסקי. הלו, ויצמן זכותו עומדת לפניו. הוא פתר לבריטניה בזמן המאמץ המלחמה, הוא פתר להם בעיה גדולה מאוד עם האצטון. לא ניכנס לזה עכשיו. הוא האיש שמאחורי הצהרת בלפור. אלנבי לא אוהב את הצהרת בלפור, לא הוא ולא האדמיניסטרציה הצבאית. הם כועסים נורא על הממשלה בלונדון. אז למה הוא מסכים להיות איתו בטקס? יצחק, זה פשוט לא מצב, אני חייב לומר. בסדר, אז בוא נשמע קודם את פרופסור לבסקי, ואז נגיע אליך. אני רציתי להוסיף כאן שזה לא קפריזה ויצמנית, העניין של הנחת אבני הפינה דווקא לאוניברסיטה העברית. צריך לזכור שלאורך כל מלחמת העולם הראשונה, למרות שבעצם נמנעה פעילות פוליטית ואחרת מן התנועה הציונית העולמית, היא לא חדלה להמשיך ולהניח את היסודות לקיום ההחלטות של הקונגרס הציוני שלפני המלחמה, וכל הפעולה של רכישת הקרקעות בהר הצופים לשם הקמת אוניברסיטה עברית נעשתה כבר בתרומתו הגדולה של מי שנקרא הנדיב הלא ידוע יצחק לייב גולדברג, שרכש את הקרקעות והעביר אותן לרשותה של קרן קיימת לישראל, והעסקה הזאת הושלמה מיד לאחר המלחמה, וה
נושא של הנחת אבני פינה, אבן הפינה, לאוניברסיטה העברית היה רשום כאחת המשימות העיקריות של ועד הצירים עם יציאתו לארץ ישראל. זה לא נעשה בדיעבד, אלא זאת הייתה אחת מהמטרות הגדולות הרשומות. אני מבקשת גם לציין שבאותה עת היכולת של להניח אבן פינה למוסד יהודי ציוני שלא עמדה מול התנגדות עיקשת, מפני שעדיין לא נראה בכך מעין סממן פוליטי קונטרוורסלי, לא מול האוכלוסייה בארץ ישראל ולא מול השלטון הבריטי, אלא עד רבה עובדה שבטקס נכח גנרל אלנבי, עובדה שאחד ממניחי אבני הפינה היה המופתי של ירושלים, כך שלא, ובטקס נכח גם רב מבני היישוב. זאת אומרת, עדיין לא התעוררו כל המחלוקות הפוליטיות וכל האימותים הפוליטיים שהיו נחלתה של האוניברסיטה לעתיד לבוא. יתר על כן, אפשר לומר בלי להסס, שאני כאן מחזקת את דבריהם של מוטי ושל אסף, ש הנחת אבן הפינה נתפסה בעצם כהנחת אבן הפינה לבית הלאומי. עד כדי וזאת כך. וזאת הייתה כן. המשמעות שלו בעיני בני הזמן. אוקיי, אז עכשיו אני ברשותך, פרופסור לבסקי, אני רוצה לחזור למוטי גולני. פרופסור גולני, רצית לתקן אותי. כן, אני רוצה מחד גיסא להצטרף לדברי עמיתי, ומצד שני להציע איזושהי פרספקטיבה קצת אחרת, ואז תראה שבעצם אני לא מתקן אותך, אלא אני רואה את הדברים בצורה נאמר שהיא לא ציונוצנטרית, במובן הזה שאנחנו רגילים בדרך כלל לדון בנושאים הללו בצדק ידוע, דרך משקפיים ציוניות. אני רוצה להציע זווית קצת יותר רחבה. בוא ונשמע. תשלים את התמונה. צריך לזכור שהבריטים היו נתונים אז במצוקה גדולה. כיבוש הארץ טרם מושלם. אף אחד לא ידע מתי המלחמה תיגמר. אנחנו יודעים מתי נגמרה. הערפל היה גדול. והנה לפתע פתאום מופיע ויצמן עם המשלחת הציונית שלו, עם ועד הצירים. שוב, בהמשך לדבריי קודם, ויצמן לא היה בטוח במעמדו. הוא פעל מול הנהלה ציונית חלשה בסך הכל, שנטרלה את עצמה אי שם בקופנהגן ולא הייתה אפקטיבית בזמן המלחמה. נכון, אני מסכים עם חגית, הם עדיין המשיכו לדון בתוכניות, אבל אפילו רכישת הקרקע מאז שהעניין נתקע ב-1914 לא התקדמה והושלמה רק בשלבים האלה. כלומר, לא היה שום גורם אפקטיבי, לא יהודי ובמיוחד לא ציוני, שיפעל מול הבריטים הנבוכים. ויצמן עצמו היה מעין המצאה חדשה של עצמו. ויצמן לא היה מרכזי, לא היה עוד ויצמן, וגם לא הייתה הצהרת בלפור. כלומר, היה מכתב משר החוץ הבריטי מראשית נובמבר 1917. שניים בנובמבר, כן. בעצם בא לארץ כדי לעשות את המכתב הזה להצהרת בלפור. הוא בא בעצם להסביר, הייתי אפילו מעז לומר לגלות לראשי השלטון הצבאי כאן בארץ שיש מכתב כזה. הרי צריך לזכור שלפני שאנחנו חוזרים לאוניברסיטה העברית, הצהרת בלפור לא נולדה הצהרת בלפור, היא נעשתה הצהרת בלפור. ומדובר במסמך שאיני כופר כמובן בחשיבותו בפרספקטיבה היסטורית, אבל נכון לאותו זמן הוא היה עוד אחד מצעדים רבים שעשתה ממשלת לואי ג'ורג' כדי לחלץ את בריטניה מאותה מלחמה לא נגמרת. ויצמן היה בעצם מי שתרם רבות, אולי לא עצם המכתב הזה, אלא להפיכתו למסמך חשוב כבר ב-1918-19 עם ועידת השלום בפריז, ואחר כך
כאשר הוא דחף להכנסת המסמך הזה בשנת 1922 אל כתב המנדט. אבל צריך כלומר, לציין אני... ש... אבל צריך לציין ששמו של ויצמן היה מוכר לקבינט בגלל תרומתו למאמץ המלחמה. ממש, ממש לא, להפך. בגלל תרומתו, בגלל קשריו, הוא יכול היה לחשוף את תמצאת האצטון שלו, שבוא לא נגזים בעניין הזה. הסיפור של הפקת האצטון דרך חיידק שהוא יותר מטירס, הוא דרמה גדולה, והוא בהחלט דבר חשוב. בוא נגיד בשקט שאף אחד לא ישמע שהבריטים היו מסיימים את מלחמת העולם הראשונה גם בלי המצאה הזו. המצאה הזו הייתה חשובה בעיקר בעיקר לויצמן, הוא עשה אותו בצורה יעילה להפליא. צריך לזכור שויצמן היה כבר אז, כאשר הוא חשף את את המצאת ההפקת האצטון שלו 1915, שהוא חומר גלם חשוב מאוד בכל חומרי הנפץ שלו. ויצמן כבר היה בדרכו אל מחוץ לאקדמיה. הוא הלך בעיקר אל כימיה יישומית מכל מיני סיבות, זו גם הסיבה משלל סיבות אחרות שהוא איבד את מקומו באקדמיה. אני מוכרחה להתפרץ לדבריך מוטי. אני חושבת שאתה שוגה כאן בראייה ההיסטורית של התהליכים. ויצמן בנה את עצמו כמדינאי ציוני מראשית דרכו, וכל מה שהיה טוב בשביל קידומו כמדינאי ציוני שהייתה לו, היה לו סדר יום פוליטי ציוני שאותו הוא ביקש לקדם, וכל הדברים האחרים בעצם עמדו בשירות המטרה הזאת. אני לא מסכימה איתך שהמכתב של הלורד רוטשילד, המכתב של בלפור אל הלורד רוטשילד היה מכתב בלתי ידוע. הוא היה מפורסם והגיבו עליו בעיתונות היהודית והארץ ישראלית וקיבלו אותו כבשורה גדולה מאוד. את מתכוונת כמובן להצהרה עצמה של שניים בנובמבר את התוכן למסמך זה ואת הפיכתו למסד למדיניות הבית הלאומי של המנדט הבריטי באמת הפך, זאת הייתה המשימה של ויצמן, אבל עצם היותו הצהרת בלפור, כלומר עצם היותו מכתב מפורסם ושגיבו עליו בהתרגשות ובשמחה בעולם היהודי, היא עובדה נתונה, אי אפשר בכלל להתווכח על כך. אז אני חושב שזה בדיוק העניין. אני בא פה להתווכח עם מה שנקרא מין המפורסמות ש... ובכן, אין ספק שבמעגלים הציוניים ובמעגלים יהודיים מעוניינים הייתה שמחה גדולה. קשה לומר שתפס כותרות ראשונות בעולם, ושוב, אני רוצה לחדד, הפרספקטיבה צריכה להיות גם בריטית. אני חושבת שאנחנו סוטים כאן קצת מן הדיון בנושא. אני חושב שאנחנו לא סוטים מהנושא, כיוון שאחרת לא נבין, לא נבין את הטקס על הר הצופים. הטקס על הר הצופים היה בהחלט חלק, נכון שוויצמן לא היה חדש במעשה הציוני, אבל צריך לומר שהוא היה עד אז, עד 1917, מנהיג מהשורה השנייה, והטקס הזה צריך לראות אותו. ובכל זאת הוא יצא לארץ ישראל בתור ראש ועד הצירים שהוסמך על ידי השלטונות הבריטיים. בוודאי, בוודאי, אבל כל השאלה של הקשר היסטורי. ויצמן, הוא המציא את הוועדה הזאת, הוא ביקש להקים אותה והוא הציע את עצמו גם לראש הממשלה וגם למשרד החוץ שהממונה אז על האזור, הוא הציע את עצמו כראש הוועדה, והבריטים לא ראו סיבה להתנגד במסגרת הניסיון שלהם לתקוע יתד באזור. בהחלט נכון. בסדר, כמו שאמרתי, הייתה לו מטרה והוא חתר לקראת המטרה. רבותיי המלומדים, תרשו לי. חגית, אני חייב לומר לך, שזו ראייה, ואני אומר את זה בחיל ורעדה, כי את מורה נערצת שלי, זו ראייה מעט כללית, שעושה חטא למורכבות של ההיסטוריה. בוודאי שהוא ראה. ויצמן ראה גם את האוניברסיטה העברית כחלק מהמטרה הציונית. ברור, המטרה האקדמית הייתה משנית, אני לא כופר בזה. אבל כשאנחנו באים עם התקדמות המחקר לנסות להבין מוטיבציות, אנחנו לא יכולים להישאר ברמת ההצהרה הכללית שאומרת זו הייתה מטרתו וכל השאר נובע מזה. לכן אני מציע להיכנס לקרביים של הסיפור ככל שאנחנו... ודאי שלא כל השאר נובע מזה, אבל אנחנו מבקשים לדבר...
על האוניברסיטה העברית ולא על הנסיבות הפוליטיות, כן או לא. בואו ניכנס לקרביים של הסיפור, ואני חוזר אליך, דוקטור אסף זלצר. איפה אבני הפינה? חתומות, טקס, 6,000 איש, איפה אבני הפינה? אוקיי, אז כמו שאמרתי בהתחלה, הטקס היה מאורגן בצורה מאוד מאוד מסודרת על ידי מרדכי בן הלל הכהן, שבעצם היה ראש המשרד הארץ ישראלי וראש המשרד של המשרד של המשלחת הארץ ישראלית בירושלים, והוא ארגן את הטקס. אני אומר את הדברים האלה גם בהקשר להערה של חגית על מי השתתף בטקס והציון של המופתי. זה דוגמה מצוינת לדיאלוג בסופו של דבר שהתקיים בין ויצמן שלכאורה מגיע מבחוץ לבין המקומיים ומרדכי בן הלל הכהן כמייצגם, במובן הזה של להבין את המציאות של ארץ ישראל. כי ויצמן לא כל כך רצה כנראה את המופתי את הבישוף האנגליקני בטקס, והחברים המקומיים אמרו לו שירגנו את הדבר הזה, אתה לא יכול לעשות דבר כזה. ולכן רואים יפה מאוד בתמונות שנשארו לנו מהאירוע הזה, רואים את המופתי ואת האחרים עומדים בשורה אחת מעל הבור, והנה אני תכף מגיע איפה האבנים, עומדים מעל הבור של אבני הפינה, והוא באמת, האנשים המקומיים חיברו את ויצמן למציאות הזאת. ברשותך רק עוד מילה אחת בהקשר של השיחה בין מוטי לחגית על העניין הזה של ויצמן. ויצמן באמת, כמו שחגית אמרה, בא עם תוכנית. אבל ויצמן באמת שהוא מגיע לארץ, הוא נתקל, כמו שמוטי אומר, בבריטים שלא כל כך יודעים לאן זה הולך וכמה זה ילך ולאן זה ילך, ובמציאות הזאת עם הניגותו של ויצמן, ואני באמת לא אגיד שום דבר על מה זה תופס אותו ואיפה זה תופס אותו להמשך, אבל בוודאי עם הניגותו ויכולותיו וקשריו, גם עם בלפור וכולי, בסופו של דבר להניע את השלטון הצבאי, לתת לו לעשות את הטקס הזה, הוא משהו מאוד חשוב בהקשר של מקומו של ויצמן מצד אחד, וכמובן קשור לעניין הזה שאנשים באו לטקס הזה לא בגלל שהוא אוניברסיטה, אלא בגלל שזה מעשה ציוני. והאבנים, דוקטור זלצר, איפה האבנים? האבנים בטקס הזה, היו 14 אבנים כנראה, חרוטות עם שמות הגורמים שבשמם הם הונחו, בשם הצבא העברי, בשם הציונות, בשם האקדמיים, בשם המורים. האבנים האלה, אחרי שכל נציג עלה והניח את האבן וכנראה קבר אותה בבור, כי אנחנו רואים תמונה שהם עומדים על שפת בור ורואים פועלים בתוך הבור, קבר, אחרי שהם קברו את האבנים, כל אחד מהם חתם על מגילת היסוד, יש לנו את הטקסט של מגילת היסוד, הוא חתם על מגילת היסוד, ויצמן לקח את המגילה, הכניס אותה לתוך שפופרת, הניח אותה בראש האבנים האלו, במקום מסוים בתוך האבנים, כיסה אותה, והם עומדים כולם נפעמים מתחת לחופה ומעל הבור, ובעצם כנראה מכסים את העניין. הם יורדים לעיר לחגוג את האירוע. רגע, אבל איפה האבנים? איפה האבנים? זהו, אז האבנים כנראה היו מתחת לקרקע, ומה שקרה... אתה היית באיזושהי חבירה פסוידו ארכיאולוגית, נגיד, כן. אז איפה האבנים? נכון, אז אנחנו חיפשנו את האבנים האלה משום שכל השנים דיברו על, מי שמכיר גם את התמונה בבית ויצמן של גלעד אבנים כזה, כולם התייחסו לדבר הזה כגלעד אבנים, ואנחנו מצאנו שפטרי גדס, האדריכל של האוניברסיטה, הציע לאוניברסיטה ב-1920, עוד אין אוניברסיטה כל כך, אבל הוא מציע לה להקים מונומנט לזכר מאורע אבני הפינה. ולכן כנראה באיפשהו בראשית שנות ה-20 הם מניחים את המונומנט הגדול הזה של הפירמידה הזאת. אבל אלה לא אבני הפינה. נכון, כי אבני הפינה היו חרוטות, ואבני הפינה היו בבור, ואבני הפינה כוסו כנראה, ובוודאי היה בהם... ואיפה הן היום? אין לנו מושג. מה שאנחנו ניסינו לעשות, אני ויאיר פז משכטר, ניסינו לקחת את עשרות העדויות שיש לנו על המקום הזה של טקס אבני הפינה ושל הגלעד הזה. הצלבנו מפות, צילומי אוויר, מבודדים, חפרנו במרחב, ולא מצאנו. לא מצאתם. אני יכול רק לנחם אותך על דבר שאתה בוודאי יודע. גם דגל הדיו המפורסם נעלם ואיננו. נכון. ועל זה תמיד נהגו לומר, the British gun is the Tommy gun, the Jewish gun is the Bala gun. ואין, זהו, אולי יום אחד תמצאו. אני רוצה... בסוף עוד יבואו, ויגידו שכל הסיפור הוא אגדה שלא הייתה ולא נבראה. כן, אבל האוניברסיטה קיימת, חיה ובועטת. אז כדאי שנמשיך לכיוון מה קרה אחר כך. כן, אולי זה המקום לגילוי נאות. אני, האוניברסיטה העברית היא האלמה מטר שלי גם. אז אני גם בוגר האוניברסיטה, מוסמך האוניברסיטה, זה בסדר, נו. אני רוצה לחזור אלייך, פרופסור חגית לבסקי. כן. אני לא יודע, אבל אלנבי כשנודע לו על הצהרת בלפור, והוא לא היה מרוצה באופן מיוחד, לא הוא ולא הקולונל ברטי שניהל לו את הלשכה והיה שונא גדול של הרעיון הציוני,
למה הוא לא, כמו ששמענו מדוקטור זלצר, היו שלוש בקשות, שתיים נזרקו לפח, מדוע לא נזרקה גם זאת? אני לא אשיב על השאלה הזאת, משום שאני לא מומחית למדיניות הבריטית, ואני חושבת שבשלב הזה של הדיון שלנו, מוטב שאנחנו נעסוק במה קרה אחר כך. זאת אומרת, יפה, אנחנו מדברים על 100 שנה לאוניברסיטה העברית, ואנחנו לא צריכים להישאר תקועים בטקס של הנחת אבני הפינה. יצחק, אני יכול להציע תשובה לשאלה שלך? בבקשה, אני חשבתי לפנות אליך. כן, אני חושב ש... צריך להבדיל, הבריטים לא היו עשויים מאור אחד, צריך להבדיל בין הממשלה בלונדון, שכאמור עיקר עניינה הייתה לסיים את המלחמה הזאת גם מהר וגם בתנאים מיטביים לבריטניה, וזו בעצם הסיבה למכתב הידוע של בלפור, וגם לתמיכה בהנחת אבן הפינה. אני חושב שהצרות של אלנבי ואנשיו היו אחרות. אנחנו לא, זה לא נכון על כל צד שלא נראה לעניין הציוני לקרוא להם אוכרי ישראל או אנטי ציונים. נכון, אני מסכימה לגמרי. היה כאן בעצם מערכת של שיקולים, שבסופו של דבר השאלה הגדולה הייתה לא מה האינטרסים המשותפים, אלא איפה האינטרסים הנפגשים. וכאן בעצם היכולת של ויצמן וועד הצירים שלו לאתר אינטרס שיכול להיות משותף, והועיל גם למשלחת הציונית, גם לקהילה היהודית המקומית, וגם לא ראה איזשהו רוגד אצל הצבא הבריטי. כן. והשאר היסטוריה, ואנחנו חוזרים לאוניברסיטה. אוקיי, אז עכשיו... אם להוסיף לדבריך, מוטי, באמת אוניברסיטה היה גם למתנגדים להצהרת בלפור, כגון הגנרל אלנבי, היה הרע במיעוטו, משום שאוניברסיטה איננה נתפסת כטריז פוליטי בעין של מי שלא יהיה. עכשיו, האוניברסיטה, פרופסור לבסקי, האוניברסיטה כיישות או כמוסד או כקונספט, מושג חדש בלב הלבנט. הלבנט, אנחנו הלבנט, נאמר, פחות או יותר. כן. אני הייתי אומרת שבאמת זאת הייתה אחת המטרות של האוניברסיטה העברית. למעשה, אם נתחיל, אולי אני אצטט כאן משהו שאמר שמואל הוגו ברגמן, שהיה ראש מחלקת חינוך של ההסתדרות הציונית, ולכן עמד בראש ההכנות להקמת האוניברסיטה, ולימים הוא היה ראש מנהל הספרייה הלאומית, והוא יהיה הרקטור הראשון של האוניברסיטה העברית ב-1935, לאחר הרפורמה מרחיקת הלכת במבנה המוסדי של האוניברסיטה. לאחר שיהודה לייב מגנס יפסיק להיות קאנצלר. נכון. אם כן, ברגמן אמר ככה, האוניברסיטה תהיה אוניברסיטה שנועדה לצורכי ארץ קטנה, ארץ ישראל, ובו בזמן אוניברסיטה בעד כל העם היהודי בכל ארצות פזוריו. היא תהיה אוניברסיטה עברית שעליה תיפול אחריות כבדה לפני התרבות העברית ההולכת ונבראת. ועלינו להיזהר, וכאן משפט המפתח לדעתי, שלא נבנה אוניברסיטה מן המדרגה הנמוכה, אוניברסיטה לבנטינית, שלא תוסיף מאומה לאושר תרבותינו, וששום יהודי בעולם לא יכירה בתור האוניברסיטה הלאומית שלנו. העניין הזה של ליצור מוסד אקדמי בלב הלבנט היה באמת, הייתי אומרת, בנפשם של מייסדי האוניברסיטה העברית. והקשיים היו עצומים, משום שעם כל התרומות שהתקבלו שוחרי האוניברסיטה לאורך השנים, וצריך לזכור שהאוניברסיטה הייתה קונסנזוס, האוניברסיטה היה קונסנזוס רחב בעולם היהודי, הרבה הרבה מעבר להסתדרות הציונית, לתנועה הציונית, והתרומות
שבאו מיהדות התפוצות היו התשתית הפיננסית להקמתה של האוניברסיטה ולפעולתה לשנים רבות. אני רוצה להגיד, מותר לי, אני רוצה לחזק את הדברים שלך, מותר לי במשפט אחד? ודאי. תראו, זה לא להאמין, בכלל על רקע הדברים האלה. תנועה לאומית, באמת בראשית דרכה, היא קיימת 20 שנה. וגם כמו שחגית אומרת, מעבר לה, בעם היהודי, אין פה בארץ מה לאכול, אין שטחים משתות הלב, מה היא מתעסקת? בהקמת אקדמיה. זה נפלא בעיניי, המהפכה הציונית הרי עסקה ברוח, בהקמת אלטרנטיבה לעולם הישיבות של העולם הישן. היא לא עסקה בבניין פיזי, היא עסקה ברוח. זה דבר שאיפשהו נשכח, נגוז, נעלם, כשאתה מסתכל על מצב הציונות דהיום. זה ללא ספק, זה רגע, רק אם תרשו לי, זה ללא ספק, צודק פרופסור גולני, זה מצב מעורר תדהמה. אבל יש לנו בעיה, שעון עושה בנו שמות, ואני לא הייתי רוצה שניפרד מהשידור הזה, יש לנו עוד 20 דקות בקושי, הרבה פחות. לא הייתי רוצה שניפרד מכאן בלי שנדבר על אישיותו היוצאת דופן, המיוחדת במינה והמטריסה לא פעם, של הקנצלר הראשון של האוניברסיטה, הוא דוקטור יהודה לייב מגנס. פרופסור גולני, מילה. טוב, אני חושב שבנושא מגנס, חגי זה התחום שלה. אני בהחלט מוכנה להרים את הכפפה, כן. כן, אני מניח שהיא תאמר דברים. אני רק יכול להסתכל עליו. איך ויצמן ראה את האיש הזה? כן. שלא רצה מדינה יהודית. דרך המשקפיים של ויצמן. ויצמן בעצם זה סיפור של אהבה נכזבת, שהפכה, אם מותר לי להשתמש במילים קצת חריפות, לשנאה לוהטת עם הזמן. אני חושב ש... בין ויצמן למגנס. ויצמן למגנס. אני חושב שבסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים לפרשה התשובה של יחסי ויצמן עם האוניברסיטה העברית, יחסים שהלכו מדחי אל דחי בסופו של דבר, וסופם הקמת מכון זיו שהתגלגל לימים למכון ויצמן, אני חושב שויצמן בסך הכל, מעבר לשאלת הניהול הטוב או לא טוב, אז זה חגית תגיד, של מגנס, זה שוויצמן שגע. שגע בעצם העובדה שהוא לאורך כל הדרך, מראשיתה, הדגיש את מדעי הטבע, הדגיש את המחקר, פחות את נושא, נאמר, מה שאנחנו מכנים היום, מדעי הרוח, ופחות את נושא ההוראה. ולכן הקמת משהו כמו מכון זיו, לימים מכון ויצמן, איתים לו יותר, אבל האימות האישי ביניהם, אני מניח, היה הרבה מעבר לשאלות האלה, ואני מעביר את השרביט לחגי. כן, פרופסור לבסקי, שאלה... כן, אני מבקשת... האיש הרי התנגד להקמת מדינה יהודית. נכון. האיש היה ממקימי ברית שלום. נכון. והאיש הזה עשה... הוא לא היה ממקימי ברית שלום. לא, הוא לא היה חבר שם, אבל הוא תמך. כן, נכון. אבל זה לא משנה את המניע. זה לא משנה את המניע. כן. הוא עשה צרות לבוסים, נאמר, של הקהילה היהודית בניו יורק, עוד כשהוא היה שם עם הקהילה אקספירמנט שלו. נכון, הוא היה איש מאוד קונטרוורסלי, מגנס. ובאו לאוניברסיטה העברית בעצם היה בבחינת מחטף, הייתי אומרת. כלומר, הוא הגיע ב-1922 לארץ, ונכנס מיד לנעלי הקמת האוניברסיטה, שממנה הוא היה בעצם מנותק, מאז הקונגרס הציוני ה-11, במיוחד לאור התנגדותו להצהרת בלפור ולציונות המדינית בכלל. והוא זה שדחף את הקמת המכון למדעי היהדות, בזכות התרומה הגדולה שהוא הצליח לגייס בארצות הברית, והפך את המכון למדעי היהדות בניגוד גמור לויצמן, לשאיפתו של ויצמן, אבן הראשה של האוניברסיטה העברית. ויצמן... הרגע, את מתכוונת לתרומה שהוא הביא מוורבורג? מוורבורג, כן, בהחלט. כן, שהיה בנקאי גדול מאוד, כן. פליקס וורבורג. כן. פליקס וורבורג, כן. המכון למדעי היהדות שויצמן רצה ככל האפשר לדחות את הקמתו, משום שהוא חשש מהפיכת האוניברסיטה לישיבה מודרנית,
וחשב, וברבות הימים כנראה גם בצדק, שקידום המדע איננו שנוי במחלוקת, והוא זה שיביא את האוניברסיטה למעמד המדעי שאליו היא שאפה, כתנאי להשפעה וליכולת השירות שלה למפעל הציוני ולאנושות בכלל. ומי שחבר לו בביקורת הזאת על מגנס היה לא אחר מאשר אלברט איינשטיין. אז יש סיפור מדהים. אנחנו צריכים להכניס את אלברט איינשטיין לתמונה. יש שם סיפור מדהים על אלברט איינשטיין. יצא יחד עם ויצמן למסע גיוס תרומות לאוניברסיטה העברית כבר ב-1921. אלברט איינשטיין הסכים לעמוד, היה יועץ למחלקת החינוך של ההסתדרות הציונית להקמת האוניברסיטה העברית. הוא ראה בכלל את הקמת האוניברסיטה העברית כסם החיים של המפעל של הבית הלאומי, שבלעדיה לא יהיה בית לאומי. למרות שהוא לא היה חבר ההסתדרות הציונית, הוא היה מסור לרעיון של הקמת הבית הלאומי בלב הנפש. והוא הסכים לעמוד בראש המועצה האקדמית הראשונה של האוניברסיטה העברית. הוא אלברט איינשטיין. הוא אלברט איינשטיין. ורק לנוכח מה שהתרחש בתוך האוניברסיטה העברית, ואני לא מדברת על עמדותיו הפוליטיות של מגנס, אלא אני מדברת על אופן ניהול האוניברסיטה, שלא קידם אותה לקראת המעמד המדעי שאליו ייחלו הן ויצמן והן איינשטיין, נעשתה הרפורמה הגדולה, הוקמה ועדת הביקורת שכרוכה בשמו של סר פיליפ הרטוג מאנגליה, שיצרה את יצרה בעצם מבנה חדש לאוניברסיטה העברית שבעיקרון מתקיים עד היום ומשמש גם דגם לשאר האוניברסיטאות, שהבטיח את מעמדה, את עצמאותה האקדמית של האוניברסיטה על מנת לקדם אותה מבחינה מדעית. אז רגע, אני רוצה עכשיו, חבריי המלומדים, לשאול אתכם בעניין איינשטיין, יש סיפור שאני רוצה לאשש אותו או לדחות אותו, כאן בשידור. כשהיטלר עולה לשלטון, מצבם של האקדמאים היהודים בגרמניה, כמובן הולך ורע, מפטרים אותם, הם מתאבדים, הם עושים דברים נוראים קורים. ואלברט איינשטיין, שהוא יושב כבר בארצות הברית, לוקח את זה מאוד קשה. הוא פונה אל מגנס, ואומר לו, תסדר לכך וכך יהודים אקדמיים, פרופסורים בגרמניה, חצאי משרות שיושלמו על ידי הסוכנות היהודית, כדי שאפשר יהיה להציל אותם, ומגנס מסרב. מה את יודעת על זה, פרופסור? אני לא מכירה את הסיפור הזה. אני יכול להצטרף. אני מכירה סיפור אחר. כן, אבל בסיפור הזה הוא נגמר רע מאוד. אני יכול להצטרף לעניין רגע? ודאי, ודאי. תראו, גם אני לא מכיר את הסיפור הזה, אני מכיר סיפור קצת שונה, הרי... כן, גם אני. אני מכיר את עצמנו אל מנהרת הזמן, אנחנו יודעים היום מה שהם לא ידעו אז. נכון. איינשטיין כבר חזר אז בתחילת 33, הוא חזר מארצות הברית, הוא כבר היה באירופה, הוא לא חזר לגרמניה ובבלגיה כמדומני. ויצמן היה אז בארץ בהכנות מתקדמות להקמת מכון זיו, ואז הוא במרכאות גילה את צרת המדענים שנפלה לה בדמות הסיפור של איינשטיין. ודבר ראשון, הוא גייס את מגנס ושניהם, אני מדבר על ראשית אפריל 1933, שניהם שלחו מכתב לאיינשטיין שמזמין אותו מיד להיות לא רק חלק מהמטריה, מהמעטפת, אלא ממש פרופסור בירושלים, ואיינשטיין ענה להם במכתב, אני הייתי מרשה לעצמי לומר, גס רוח במידה רבה, אין לו שום כוונה לעשות את העניין הזה, וכאן מתחיל איזשהו מסע, שחגית תקן אותי אם אני טועה, אני לא חושב שמגנס יתנגד לו, של ניסיון לגייס מדענים שחלקם או רובה מגרמניה לאוניברסיטה העברית, ניסיון שעלה יפה רק חלקית מאוד.
אני יכול להצטרף לשיח הזה רגע? בוודאי, בוודאי, דבר, דבר. אז בהקשר של ויצמן ומגנס... נדבר דוקטור אסף זלצר, דבר. כן, אני, בהקשר של ויצמן ומגנס אני כמובן מסכים עם הדברים של חגית ומוטי, אני מציין שבטקס ב-25, שהוא טקס הפתיחה הגדול של האוניברסיטה, שהוא גם מפעל של ויצמן בסופו של דבר, בא כקונטרה לעובדה שחצי שנה לפני מה שויצמן רצה לעשות, מגנס פותח את המכון למדעי היהדות, והטיימס הלונדוני מדווח שנפתחה האוניברסיטה. וויצמן כועס, מה פתאום נפתחה האוניברסיטה, הרי זה עליי לעשות את המלאכה, ולכן שהוא מלהק את הטקס הגדול ב-25, אפשר לראות על במת הכבוד, שבמרכז יושבים כמובן בלפור וויצמן, ובקצה קצה השולחן יושב מגנס, שזה ביטוי באמת למחלוקת הגדולה מאוד שצוינה פה, ואני רק מחזק אותה במובן הזה שויצמן מאוד רצה משהו מכון מחקר, מאוד רצה להעמיד את האוניברסיטה על תארת המחקר, ואילו מגנס שהבין את הדבר הזה, אבל גם רצה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה להיות רלוונטי ליישוב. וסביב המתח הזה, או סביב, זה אחד העניינים של המתיחות בין שני האישים האלה, שהובילו להרבה מאוד דברים, אבל מגנס בסופו של דבר, כחלק מהמהלך הזה, בגלל שהוא יושב בירושלים, מצליח לעשות כל מיני מעשים. אחד המעשים הוא כמובן פתיחת העובדה הזאת שתהיה הוראה באוניברסיטה, שבכלל לא הייתה בתוכנית. והדבר השני, בוודאי לא על ההתחלה, והדבר השני שהוא מוביל זה הקמת המחלקה להכשרת מורים ב-1935, ערב כל השינויים האקדמיים. וכמובן, בדאגה שלו, אפרופו עניין מלחמת העולם השנייה, כמובן הדאגה של מגנס שיושב בירושלים, לסרטיפיקטים לסטודנטים, כדי שיוכלו להינצל מאירופה ויוכלו... זה נורא מעניין, יש פה את הצדק פואטי. הרי מגנס לא היה מצליח לעשות דבר אל מלא הגיבוי שהיה לו בארצות הברית, מצד התורמים. ויצמן עשה אותו דבר בדיוק לימים במכון ויצמן, זה כבר היה מכון ויצמן, כאשר בעצם הוא עדף, אז היה ברגמן ובן גוריון, עדף את ההתערבות של המדינה, כלומר של הממסד, שוב בעזרת הכסף התורמים האמריקנים, כן, איך גלגל מסתובב לו. זה נכון. נכון, עכשיו, אפרופו המדענים, אחד המדענים החשובים הפיזיקאים שהגיעו לארץ ישראל, אפרופו הגזירות האנטישמיות וסילוקם, הוא ג'וליו רקח, יואל רקח, מגיע לירושלים ב-1938 עם אמו, מגיע לירושלים, ברור לכולם שהוא הפיזיקאי שהאוניברסיטה מחפשת, אבל לא מצרפים אותו לסגל האוניברסיטה כי הוא לא יודע עברית. ואני חושב שפה משהו ששכחנו אולי קצת בין הדברים, זה העניין של מקומה של השפה העברית, שעולה כבר בטקס ב-18, ובוודאי... שזה לא דומה למה שהיה בטכניון. נכון, ובוודאי, הם קנאים לשפה העברית, הם רוצים שזאת תהיה השפה, זה מציב בפניהם קושי מאוד גדול, בוודאי בתיווך תחומי המדע השונים. אבל אסף, סליחה, אבל באותו נאום ביולי 18, ויצמן מדגיש, כן, העברית היא השפה, אבל ילמדו גם שפות אחרות, וכמובן ערבית. חשוב להדגיש את זה, זה לא נכון, כי... בוודאי, בוודאי, כמחקר ובוודאי המכון למדעי המזרח היה... ואני מבקשת להזכיר שיחד עם המכון למדעי היהדות, קם גם המכון למדעי המזרח. בדיוק, בדיוק. נכון. המכון למדעי המזרח הוא בוודאי גולת כותרת מאוד חשובה של האוניברסיטה בשדה, אבל העניין של מה תהיה השפה ובמה נלמד ובמה נכתוב, הייתה הקנאות מאוד מאוד גדולה של האוניברסיטה מראשיתה, שכמו שאנחנו רואים, הציב אתגרים מאוד גדולים גם על חברי הסגל. אז עכשיו אני רוצה ככה, ברשותכם, אנחנו מאוד קרבים לסיום, ויש לנו מנהג שבו אנחנו פונים אל המומחים, אל המשתתפים, ושואלים אותם מה הם היו רוצים שהמאזינים, והם רבים וטובים, המאזינים לשידור ילמדו מן השידור המאוד מאוד קצר הזה. אז אנחנו נתחיל איתך, פרופסור חגית לבסקי. רבים הדברים. ממש במשפט או שניים. אני רוצה קודם כל שנלמד היסטוריה. שלמרות קשיים עקרוניים, ולמרות מגבלות חומריות, ולמרות מלחמות פנימיות וחיצוניות, הצליחה האוניברסיטה בתקופה של 20, הייתי אומרת פחות מ-20 שנה, עד להקמת המדינה, להניח תשתית ש... הפכה אותה ברבות הימים לאוניברסיטה מובילה בארץ ובעולם, לעמדה אקדמית באמת גבוהה מאוד, ושבזכות העמדה האקדמית הזאת, למרות כל המחלקות ולמרות עמדות פוליטיות כאלה ואחרות, היא
העניקה לעם ולארץ ולאנושות את השירות שבעצם היא הייתה, היא חרתה על דגלה מתחילת דרכה. וזה דבר גדול מאוד. ללא ספק, ללא ספק. ואולי נזכור כאן שבסופו של הדבר, היסטוריה איננה מעשה ניסים, היא מעשים של אנשים, אנשים בעלי מוטיבציות, בעלי אינטרסים, בעלי עמדות פוליטיות, אבל כשישנה מטרה מאחדת, הם מצליחים להשיג את המטרה הזאת, ולו בווריאציות מסוימות, למרות כל הקשיים וכנגד כל המכשולים. תודה רבה לך, פרופסור חגית לבסקי, תודה רבה. פרופסור מוטי גולני, משפט או שניים, לא יותר. אני הייתי רוצה שנזכור מהשידור הזה שני דברים. אחד, דבר שאנחנו נוהגים לא לדבר בו, ושוב, לא, על האוניברסיטה חגית אמרה נפלא, אני אוסיף את ההיבט הבריטי, שבעצם אנחנו מדברים על ראשיתה של ברית אנגלו-ציונית, שתדע עוד קשיים, שתדע מהמורות, אבל בעצם היא הייתה בערש הקמתו של הבית הלאומי, אי אפשר לראות את זה אחרת, באוניברסיטה העברית, מראשיתה היא דוגמה לעניין ברור, הזה. ברור. אני רוצה שנזכור, השידור הזה בקצרה, אם מדברים על ויצמן, את אמנות האפשרי, כלומר ויצמן פעל במגבלות קשות ביותר, הוא ואחרים, והשאלה הייתה לא רק מה הוא רוצה, מה הוא יכול. ודבר אחרון, הייתי אומר, מהפכה ציונית הייתה מהפכה יהודית חילונית, שהייתה קשורה למסורת, אבל חופשית מדת. ואין ספק שהקמת המקום הזה כאלטרנטיבה רוחנית, ציונית, יהודית, חילונית, כמעין מקום שהוא מקום קדוש, וגם פיזית הוא נמצא כל המקומות הקדושים, זה דבר שכדאי לזכור אותו כשדברים על המוטיבציה הציונית. כך נעשה, הציונית. כך נעשה. בדברים האלה אנחנו כמעט חייבים להסתפק. תודה רבה לך, פרופסור מוטי גולני. מילה אחרונה, דוקטור אסף זלצר. מה היית רוצה שילמדו מהשידור? אני משפט. מודה כמובן לחגית ולמוטי על הדברים, ואני מסכים איתם. אני רוצה שיזכרו שיש פה חלוצים בהר הצופים, ואני יודע שאנחנו נוהגים לדבר על חלוצים במקומות אחרים, ועל עלייה רביעית וחמישית, אז אנחנו שוכחים את החלוצים האקדמיים, ובמובן הזה אני בוודאי רוצה שיזכרו, כי אני חושב שכמו חגית, הם השאירו לנו משהו מאוד מאוד חשוב, שאני לא בטוח שהיום, בוודאי לא קברניטי המדינה הנוכחים, אבל אחרים, מבינים את המשמעות של מה שהם הניחו לנו, ולמה חשוב אקדמיה שיכולה לעסוק במחקר ויכולה לקדם את החברה והתרבות המקומית והאנושית, למה צריך לתת לה את האפשרות לעבוד ולפעול. ובמובן הזה מעבר אנחנו צריכים ללמוד על איך הם ראו רחוק ולמה כמה אנחנו צריכים לראות רחוק גם מהיום. תודה רבה גם לך, דוקטור אסף זלצר. חברים וחברות, עד כאן להפעם.